אתם עם וואטסאפ? אוהבים? יש פה את ממציא הוואטסאפ לדורותיו. מה הדבר שהכי מעצבן את כולנו בוואטסאפ? מה עוד? מלא הודעות בקבוצה. סטיקרים, יפה, מה עוד? מה עוד? עד שתגיעו לזה. הודעות מאמא, שלום מרקו. הודעות מאמא. אני חושב שהדבר שהכי מעצבן את כולנו בוואטסאפ, לאף אחד אין הסבר לזה, זה כנראה נוגע לנו בנקודה מאוד רגישה, וזה שמתקשרים אלינו מהוואטסאפ. איזה מה, במיוחד חברים שיש להם את המספר שרשמו בטלפון, מה אתם מתקשרים אליי מהוואטסאפ? מה זה הקיצור דרך הזה? יכול להתקשר אליי חבר טוב עכשיו עם בשורה מרה, לא עלינו כזה, מהוואטסאפ כזה. אחי, אבא שלי נפטר, ואני מהצד השני. אבל למה מהוואטסאפ היא הנבלה? צירפו אתכם פעם בטעות לקבוצת וואטסאפ שלא הייתם אמורים להיות בה? איזה קבוצה? ומה עשית? נשארת או ברחת? נשארת? איזה מלך. אותי פעם צירפו בטעות לקבוצת וואטסאפ, מי שעשה את זה היה לו אחר מאשר אבא שלי, כמובן, אין לי מושג איך הוא עשה את זה. כנראה הטלפון שלו היה פתוח בתוך הכיס, עשה איזה תנועה, נלחץ לו. תקשיבו, הוא צירף אותי בטעות לקבוצת וואטסאפ של ההורים שלי עם חברים שלהם. רואי רציני, מדובר באנשים שעברו את גילאי 60, חלקם פנסיונרים. יודעים איך הם קראו לקבוצת וואטסאפ שלהם? קבוצת וואטסאפ. קליל, פשוט, מתבקש מהורים שעברו את גיל 60, מה צריך יותר מזה בחיים? גם אף אחד לא שם לב שהצטרפתי לקבוצה הזאת, לא ההורים שלי, לא האנשים בקבוצה, אני כמו מרגל שם. ונשארתי כדי לספר לכם חוויות. תקשיבו, זה אחת הקבוצות וואטסאפ הכי תוססות שראיתי מימיי, יותר מקבוצות וואטסאפ של הורים לילדים בגני ילדים. יש שם מישהי בקבוצה, חברה של ההורים שלי, קוראים לה דיטה. היא התפקיד שלה בקבוצה, היא כל יום, במשך כל היום, מעלה תמונות של עצמה ורושמת את מה שהיא עושה בתמונה. מעלה תמונה של עצמה, מלטפת כלב ורושמת, פה אני מלטפת כלב. לא ראינו. אחד הדברים שדפקו לי את המוח בקבוצה הזאת, יש להורים שלי גם חברה שקוראים לה כוכי, היא נסעה יום אחד לנצרת, היא הצטלמה עם השלט כניסה של נצרת. על הדשא הירוק שם, עם הברוכים הבאים לנצרת, העלתה את זה בקבוצה ורושמת להם שם, נחשו איפה אני. אבא שלי הראשון שהגיב על זה. מה זה כל הירוק הזה? מה זה ציריך? זה ציריך? נסעת לציריך? זה ציריך שם. שנייה, אחר כך כל הקבוצה. חופשה נעימה כוכי. אין על ציריך בעולם. תהני בציריך. אהרון, בעלה של דיטה, מגיב שם. מה מזג האוויר בציריך עכשיו? עד שיום אחד לא יכלתי, החלטתי לעשות וענונו ולחשוף את עצמי בקבוצה. דיטה, כמקובל, הצבנה אותי עם איזו תמונה שהיא העלתה. אז רשמתי לה תגובה כזאת. חלס כבר עם התמונות האלה, דיטה. וזה לא מעניין אף אחד. הייתי בטוח שבאותו רגע דיטה תעלה עליי ותחשוף אותי בפני כולם. אף אחד, אבל אף אחד לא הכין אותי לתגובה שלה. פשוט רושמת לי תגובה כזאת, שלום לך ארלה קציר. אני רואה שיש בידך מספר טלפון חדש. כמו כן חשבתי שהוצאנו אותך מהקבוצה, מי הכניס אותך בחזרה? רק לסדר לכם את הראש, יש בן אדם כזה, קוראים לו ארלה קציר, חבר של ההורים שלי, היה בקבוצה הזאת, כנראה הסתכסך שם עם כולם, הוציאו אותו מהקבוצה. במשך למעלה משבוע, כל הקבוצה, כולל ההורים שלי, בטוחים שאני זה ארלה קציר. פותחים עליו שם על 200, על כל הריב שהיה, עכשיו לא נעים, אני עדיין בדמות של ארלה, אני צריך להגן עליו איכשהו. אז אני סתם מדליק אותם עם תשובות של מבוגרים כזה, לא היה ולא נברא. עד שאחד מהם השכיל להבין ולעשות, אחד החברים של ההורים שלי בקבוצה, שם את התמונת פרופיל שיש לי בוואטסאפ בקבוצה שלהם ורושם להם שם, חבר'ה, ממתי ארלה קציר שינה את התמונת פרופיל שלו בוואטסאפ לתמונה של הילד שלו? אבא שלי מסתכל, מגיב לו על זה, בואנה, דומה לילד שלי, הילד שלו. רק אחרי שעה וחצי נפל לו הסימון, בואנה, זה הילד שלי, זה גם הטלפון שלו. מה הוא עושה פה? חכו, אני מתקשר לברר את זה. אבא שלי מתקשר אליי, תגיד, יש מצב אתה בקבוצה? ואני מהצד השני, אבל למה מהוואטסאפ היא הנבלה? תודה רבה לכם, זה קהל מדהים, שכבו עליי, אני יותר. תעשו המון